ספר דיגיטלי נייד, או בשמו הקצר סדן, הוא מכשיר ייעודי לקריאת ספרים, גם ספרי קריאה וגם ספרי לימוד. האוניברסיטה הפתוחה החלה בהמרת ספרי הלימוד שלה לפורמט דיגיטלי, כדי לאפשר לסטודנטים ללמוד בעזרת הטכנולוגיה החדישה והמתקדמת ביותר. הספר מאפשר דפדוף בטקסט כמו בספר רגיל, אך בנוסף יש בו גם אפשרויות שונות של ביצוע פעולות על התכנים. הספר הדיגיטלי יכול לאחסן כמות גדולה של ספרי לימוד ועדיין להיות נייד, קטן, דק וקל משקל. הטקסטים מוצגים בטכנולוגיה דיו אלקטרונית מיוחדת המדמה חוויית קריאה כמו מספר מודפס. במצב קריאה ניתן לעשות חיפוש בטקסט דרך מקש החיפוש וכן להוסיף הערות וסימניות בתוכן הספר. ניתן לנווט גם באמצעות תוכן העניינים או הקלדה של מספר עמוד מבוקש וגם לבצע חיפוש בתוך ההערות והסימניות. בסיום הקריאה בספר אין צורך בכיבויו, מכיוון שהספר צורך חשמל רק בעת הדפדוף. שתהיה לכם קריאה מהנה.